שעה? לא, אני פשוט בהלם. ידעתי שאסור לו לתת לך לנחש. טוב, כולה שעה. כולה שעה? וככה יש לנו רק עוד 18.5 שעות. כולה שעה. ו2 דקות. תודה רבה על הדיוק, ממש מקדם אותנו עכשיו. הסברנו שעה שלמה בגלל השטויות האלה שלך, תקלטי את זה. טוב, סליחה, לא חשבתי שזה מה שיקרה. עדיין לא, אבל תשמע, אין שום בעיה, הם בסך הכל לומדים משנה, ממש אין צורך בפאניקה. תשמע, עוז, לא מעניין אותי מה נראה לך. תדאג שהמקום יהיה ריק, נקי, פנוי מאנשים, ילדים וכל מה שזז שם, ברור? ברור, אתה צודק, ברור. תתפנו מכאן. אין. עם כל הלחץ הזה, עכשיו גם מתבזבזת לנו שעה. טוב, אמרת שאני מצטערת, נכון? לא חשבתי שזה מה שיקרה. טוב, בכל מקרה. אפשר לנצל את השעה הזאת וללכת לתחקר את חובב וללמוד אותם 2 אחר. כן, בדיוק. ועד שנחזור כבר תעבור השעה ונוכל להתקדם. אוקיי, הלל, את הולכת לשיעור, הודיה. את הולכת לדבר עם מורדי, ואני הולכת לחובב. אני מקווה שהצלחנו להחזיק אותה מספיק זמן. מה קורה? וואי, שיחקתם אותה. הספקנו לקמד את המשנה. טוב, אני צריכה לתחקר את חובב. הוא פה במקרה? נו באמת, לקרוא לי באמצע סיור. כל הכבוד, עוצר יציאות. הוא נראה רע. שלום ילדים. ברשע של משנה א', למדנו על מקרה שבו אדם מניח בכוונה מכשול או כל דבר אחר ברחוב. בסייפה אנחנו מדברים על מקרה שבו המכשול הונח בטעות. מה המקרה? נשברה כדו ברשות הרבים, והוחלק אחד במים, או שלקה בחרסיה. במקרה הזה, מישהו סחב ברחוב כד עם מים, או עם נוזל אחר, והכד נפל ונשבר, ואז בדיוק עבר שם מישהו, והוחלק אחד במים. כלומר... שמישהו עבר שמה, והחליק בגלל המים שנשפכו מהכד, וזה גרם לו נזק. או שלקה בחרסיה, שהוא נפצע מהשברים של הכד. אני כבר סיפרתי למתן וידידי את כל מה שקרה. ובכן, אני הלכתי לילדתי בשביל המקיף את המתנ"ס. כן? עוד ציור שגרתי של בדיקה. זה לא קרה עוד פעם? בוודאי שזה קרה. ואיך לא יקרה? עם מורדי שלומיאל כזה. גידי, אתה תעשה להתקף לב בסוף. אני הלכתי לתומי על השביל, שביל ההיקפי של המתנ"ס, ולפתע פתאום, מי תיאר ומי שיער שאמצא שם שלולית מים גדולה עם זכוכיות בתוכה. כאשר זכוכית נכנסה לי לזרת של יד ימין. חובב? הזרת שלי. ומה הדין? יש פה מחלוקת. נכון, לדעת הנקמה בעל הכד חייב, כי מי שמעביר דברים ברחוב הוא אחראי עליהם, ואם הם יישברו ויגרמו לנזק, הוא נהיה אחראי אפילו אם זה קרה בטעות. בלשון הגמרא זה נקרא נתקל, פושע הוא. פושע? מה, לוקחים אותו לבית סוהר? לא, פושע בלשון חז"ל אין הכוונה ששמים אותו בכלא. הכוונה היא שהוא יתנהג באופן אחר מהמצופה ממנו, ולכן הוא אחראי על הנזקים. זה נשמע מאוד הגיוני. אמנם זה לא קרה בכוונה, אבל בסופו של דבר הוא גרם את הנזק. אתה חייב לנסות להסביר לי מה קרה. אני לא יכול להסתכל על זה. זה מעלה בזיכרונות כואבים. מורדי, אתה חייב לנסות להסביר לנו. אנחנו רוצים להציל את המתנ"ס, חייבים את העזרה שלך. הכל התחיל כשגידי לא הרגיש טוב. הוא היה מצונן ומשתעל.
הבנתי שאני חייב לקחת אותו לווטרינר. אבל בדרך המצב שלו החמיר. הוא נהיה חיוור ויצא לו ליחה כזאת. אל תדאג, גידי. תהיה בסדר. אל תדאג, אני לוקח אותך לווטרינר, הוא מומחה בדגי, בסדר? הבנתי שאני חייב למהר. יהיה טוב, גידי. יהיה בסדר, יהיה טוב. אבל לפי רבי יהודה, הדברים מורכבים יותר. מה הדעה שלו? במתכוון חייב, באינו מתכוון פטור. מה זאת אומרת במתכוון? הרי ברור שהכד נשבר בטעות. שאלה מצוינת. הגמרא מסבירה שהמילים מתכוון או אינו מתכוון אינן מתייחסות לשאלה האם הוא עשה את הנזק בכוונה או בטעות, אלא האם הוא מתכוון שהשברים של הכד או הנוזל יישארו שלו, או שהוא מתכוון להפקיר אותם, שהוא לא מעוניין בהם. אפשרות אחת שהאדם אומר, אני עדיין רוצה את החרסים, אני רוצה את הנוזל. במקרה כזה רבי יהודה מסכים עם תנא קמא שהוא חייב על הנזקים שהם גרמו. הגיוני. בעל הכד עדיין רוצה את השברים או את הנוזל, אבל יש כאן מכשול ששייך לו, והוא לא יזיז את זה מהרחוב. בדיוק, אבל יש גם אפשרות שנייה. יש אפשרות שהאדם אומר, אני לא מעוניין כבר בשברים של הכד, בנוזל, לא מעניין אותי, אני מפקיר אותם. מה הדין במקרה הזה? פטור. מה? למה הוא פטור? מה אכפת למי שהחליק על המים? הוא מתכוון או לא מתכוון שהמים יישארו שלו? שאלה מצוינת. לדעת רבי יהודה, נתקל אנוסו. כלומר, זה שהוא נתקל במשהו, והכד נשבר. זה היה באונס. ואם הוא כבר לא מעוניין בחרסים, לא מעוניין בנוזל, אז הוא כבר לא חייב על הנזקים שהם יגרמו. מה? הוא לא אמור לפנות אותם? כמובן שאם יש לו זמן הוא אמור לפנות אותם כדי לצאת ידי שמיים. אבל בדיני אדם, כלומר בבית משפט, לא יחייבו אותו. בחסדי השם, מישהו השאיר כוס עם מים על הספסל. לא איבדתי עשתונות. מיד תפסתי את גידי והכנסתי אותו לכוס. אבל אז קלטתי. זה קרה נורא מכך. מה קרה? גידי מת? חס וחלילה. הבנתי שהאקווריום שלי, שזכיתי בו בתחרות כישרונות צעירים בפנטומימה בגיל 7, נשבר לי רסיסים. וואלה? וואלה! זה מה שיש לך להגיד? וואלה! את יודעת כמה קשה אני התכוננתי לתחרות הזאת? אז אני עשיתי חיקוי אלמותי של דג זהב. מורדי, מה קרה אחרי שהאקווריום נשבר? אני לא יכולתי להשאיר אותו שם. הפרס שלי. ניסיתי לאסוף את השברים, חשבתי שאולי אני אצליח להדביק אותו ולהחזיר אותו לחיים. נו, אז לקחת אותם? לא. מהר מאוד הבנתי שזה חסר סיכוי. טוב, נו, כפרת עוונות. החלטתי להשאיר אותו שם. כפרה על כל העוונות שעשיתי, בעונות הקודמות. ואז חובב הגיע. חובב? חוסר אחריות כזה. מי משאיר ככה שלולית גדולה עם שברי זכוכיות באמצע הדרך? טוב, הוא בטח לא התכוון. זה היה בטעות. בטעות או לא בטעות, את תראי. מורדי ישלם לי על כל הנזק שהוא גרם לי. מה אתה אומר, שוקי? ישלם, בטח ישלם. אבל זה עדיין לא מובן. מה אכפת לי אם הוא הפקיר את השברים או לא? בסופו של דבר, אני נתקלתי בהם ונפצעתי. ברור שזו אשמתו. למה הוא פטור? זאת שאלה מצוינת, ואני רוצה לחדד את השאלה. נניח שאדם הולך ברחוב, והוא חושב על כל מיני דברים, בוא נגיד שהוא שקוע בשיחת טלפון, והוא לא שם לב, הוא נתקל בחד, או מחליק על מים. מה נאמר אז? ברור שהוא צריך לשים לב לאן שהוא הולך. אבל מצד שני, באמת הרבה פעמים אנשים לא כל כך מרוכזים כשהם הולכים ברחוב. נכון, ואז אם משהו מונח על המדרכה הגיוני שהם לא ישימו לב. זה תלוי איפה המכשול נמצא ומה הגודל שלו. ואולי גם אם זה ביום או בלילה. מעניין. אני רואה שבאופן עקרוני, אתם מסכימים שאדם שהולך ברחוב, יש לו אחריות מסוימת לשים לב לאן הוא הולך. בוא נאמר, לא אחריות
גבוהה, אבל אחריות בינונית. עכשיו, אם אנחנו משווים את זה לאדם שמניח בכוונה מכשול ברחוב, כמה אחריות יש עליו? ברור שיש לו אחריות. אנשים הולכים שם, לכן זה נקרא נזקי בור. יפה. אבל כשחושבים על זה, למה בעצם? היה גם אפשר להחליט ששניהם היו לא בסדר באותה מידה. נכון. ברור שזה לא בסדר להניח מכשול ברחוב, אבל גם מי שהלך ברחוב הוא לא בסדר, כי הוא לא שם לב לאן הוא הולך. אתם שואלים יפה. כמו שהסברנו, באמת שניהם לא היו 100%. גם הולך רגל צריך לשים לב לאן הוא הולך, אבל התורה רוצה שאנשים ייזהרו לא לשים מכשולים ברחוב. לכן התורה נתנה מעין קנס לאדם ששם מכשול ברחוב וקבעה שהאחריות שלו גבוהה יותר מהאחריות של הולכי הרגל. לפחות גידי שלי נשאר איתי. גידי. טוב, תכלס מסכן חובב. למה הוא נפל וניסה בגלל הכפר שלך? טוב, הפעם זה באמת לא היה באשמתי. מה, את חושבת שרציתי שהמזכרת שלי מכישרונות צעירים פנטומימה תישבר? הלו. מה קורה? כל המקום הזה מלא בילדים שלומדים משנה. עוז, לא מעניין אותי מה הם עושים. העיקר שתדאג שכולם יתפנו משם. איך? לא אכפת לי איך, סומך עליך, ואני צריך שתגיד איפה יעברו הקווי חשמל. תבדוק במפות. במפות? כן, אני צריך לעדכן את המהנדסים דחוף. עכשיו תגידו לי, כמה אחריות יש למי שהניח מכשול ברחוב, אבל לא בכוונה, בטעות? האם האחריות שלו שווה למי שהניח מכשול בכוונה? לדעתי פחות, הרי זה היה בטעות. לדעתי, הוא אחראי באותה מידה. מה זה משנה אם זה היה בכוונה או לא? זה גרם נזק. נפלא. המחלוקת שביניכם היא בדיוק המחלוקת בין תנא קמא ובין רבי יהודה. תנא קמא אומר שלא אכפת לנו אם זה היה בטעות. בכל מקרה, האחריות היא של מי שגרם את המכשול, והאחריות שלו גדולה יותר מזו של האדם שהולך ברחוב ולא שם לב לאן הוא הולך. בגלל שנתקל פושע הוא. בדיוק. אבל רבי יהודה אומר, רגע, הרי הוא לא רצה שהכד יישבר באמצע הרחוב, זה היה בטעות. נתקל אנוסו. יפה מאוד. לכן האחריות שלו פחותה יותר. יש לו אחריות מסוימת, אבל גם למי שהולך ברחוב ונתקל בכד, גם לא יש אחריות מסוימת לשים לב לאן הוא הולך. האחריות של כל אחד מהם כאילו מתקזזת אחד עם השני, ולכן בעל הכד פטור. זה לא נראה כמו תוכניות של קניון. מה זה? עוז שחרר את המפות שלו. אתה צריך להחזיר לו את זה. נראה לך, עוז? אז מה אם זה עוז? זאת השבת אבדה. נו, המחשב נפתח? למה? הוא אמור להיות סגור? נסביר לכם אחר כך. איפה הלל? טוב, אז כמו שחשבתי, מורדי נשבע כבר באמצע השביל. וחובב עבר שם והחליק על המים ונפצע מהזכוכיות. אז המזיק הוא באמת מורדי. מעולה. תכתבי מורדי במשבצת של המזיק. עכשיו השאלה היא, אם לפי רבי יהודה הוא חייב ופטור. זה תלוי אם הוא הפקיר את השברים של הכד, או שהוא החליט לשמור אותם. בהתחלה הוא רצה לשמור אותם, ואחר כך הוא החליט שהוא לא רוצה אותם. אז הוא פטור. בטוח פטור? בטוח. יש! הצלחנו! יש! יאללה, בואו. שרו רק עוד 6 קודם ואנחנו מגיעים לצבא. הייתי רוצה לראות את הפנים של עוז כשהוא יגלה שיש לנו את הצבא האמיתי. ילדים חטופים, לא יודעים עם מי יש להם עסק. וואו, ילדים חטופים ומרגיזים. נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, אם
בחר. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קומדת וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם. ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפטרת. איזו מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה.